שלום לכל הצופים בבית, אנחנו שוב איתכם בתוכנית משנת החלומות והיום אנחנו נרצה ללמוד כיצד פותרים חלום. אדם קם בבוקר לאחר שבלילה עדת נחשים רדפה אחריו, אולי אפילו הכישה אותו, והוא קם בבוקר ומתחיל לחפש בספרי פתרוני החלומות נחש. מה אומר נחש? ואז הוא מוצא שנחש אומר שיהיה לו פרנסה, ואם הנחש הכיש אותו, הוכפלה פרנסתו. ואז האדם מכניס את היד לכיס, מוודא שהפתק של הלוטו, עדיין הטופס נמצא עדיין אצלו, והוא ממתין לבשורות טובות. במקרה הפחות גרוע הוא רק לא זכה בלוטו, במקרה היותר גרוע הוא קיבל טלפון ממנהל הבנק שמבקש שיבוא לכסות את המינוס. אבל ראיתי נחשים בחלום, מה פשר הדבר? האם נחשים בחלום יתבאר כמו שכתוב בספרי פתרוני החלומות? פרנסה, הוכפלה הפרנסה, שהרי ברור הדבר, כמו שבתורה אנחנו מוצאים, שהנחש בכל מקום הייתה לו פרנסה. האם כך עלינו לפתור את החלום? היום אנחנו נרצה ללמוד כיצד, מהי הדרך שבה ניגשים אל החלום, כיצד מנסים לפתור אותו, מהי ההבנה הנכונה לסמלי החלום, וכיצד בעצם על ידי החלום נוכל להבין את עצמנו טוב יותר, וזה משפט שנוכל להבין אותו טוב יותר בסוף ההרצאה. ברור שבראשונה נקדים חז"ל ייחסו חשיבות לפתרון החלום. הגמרא אומרת, חלום שלא נפתר כמוהו כאיגרת שלא נקראה. כשבן אדם חולם חלום הוא זקוק לפתרון, אם לא פתרו לו את החלום, בעצם אין בחלום הזה לא טוב ולא רע, הוא לא יתגשם למאומה כי לא פתרו אותו. אומר הזוהר הקדוש, כמו שאיגרת לא נקראה, אנחנו לא נדע מה לעשות. כי יש הוראות באיגרת, לא קראנו, אין לנו ברור מה צריך לעשות. כך גם כן, כאשר אנחנו חולמים חלום, ובחלום הזה קיבלנו איזשהו מסר, ולא ביקשנו לפתור את החלום, בעצם החלום הזה הוא חסר משמעות. הגמרא מספרת על אישה, שפעם אחת חלמה חלום, ובאה לרבי אלעזר כדי שיפתור לה את החלום. אומרת הגמרא, אמרה אותה אישה לרבי אלעזר, ראיתי בחלומי שקורת הבית שלי, הקורה שנמצאת בראש הגג, נשברה, נופלת. אמר לה רבי אלעזר, את עתידה ללדת בן זכר, וכך באמת היה. קורת הבית, בעצם האישה, היא מסמלת את הבית, קורת הבית זה השבירה, כאשר נשבר אגוז יוצא מבפנים הפנים, התוך הפרי, וכאשר כביכול יש שבירה אצל האישה, נולד בן. אמר לה את עתידה ללדת בן זכר. חלפה תקופה נוספת, ושוב פעם באה האישה, ושוב פעם היא מספרת לו שהיא חלמה חלום. מה הפעם? אותו חלום בדיוק. חלמתי שקורת ביתי נשברה. ומה היה בחלום הקודם? היא אומרת לו, ברוך השם, אחרי תשעה חודשים, נולד בן זכר. היא באה שוב, ועוד פעם הוא פותר לה. זה אומר שאת בעזרת השם בן זכר. חולפים תשעה חודשים, ושוב האישה יולדת בן נוסף. פעם שלישית היא מגיעה לבית מדרשו של רבי אלעזר, כדי לספר לו על חלום נוסף שהיא חלמה, והפעם רבי אלעזר לא היה בבית המדרש, והתלמידים מקב מקבלים את פניה ושואלים במה ניתן לעזור. היא אומרת להם, האם גם אתם יודעים לפתור חלום היטב כפי שרבכם יודע? אמרו לה, בבקשה, תנסי, תספרי, ואם באמת אנחנו נוכל לעזור לך, נעזור. והיא מספרת להם, ראיתי שקורת ביתי נשברה. רק רגע, בואו רגע נעצור ונשאל, אה, גברת, את כבר פעמיים קיבלת פתרון לחלום, מה את צריכה לבוא עוד פעם ולשאול? את כבר יכולה לפתור לעצמך. רואים שהיא הבינה שבעצם חלום צריך לקבל ממנו פתרון על ידי אדם אחר. חלום שלא נפתר כאיגרת שלא נקראה, אם אני לא אקבל פתרון לחלום, אין לו משמעות, היא הולכת לרבי אלעזר כדי שינפיק את הפתרון, כי אז בעצם החלום יתגשם. שומעים את זה התלמידים? על פי המובא בספרי פתרוני החלומות, קורת הבית נשברה מסמל על מיטת אדם גדול בבית, או האיש או האישה. אמרו לה, בעלך עתיד להיפטר מן העולם. הוא כמו הקורה שהבית נסמך עליו, עתיד להיפטר מן העולם. מספרת הגמרא יצאה אותה אישה מבית מדרשו של רבי אלעזר כשהיא בוכייה. פגש אותה רבי אלעזר, ובעצם הבין שקרה כאן דבר מה, נכנס לבית המדרש ושאל, מדוע האישה בחוץ קם בוכה? אמרו לו הרב, כך וכך היה מעשה. אמר להם רבי אלעזר, כך פתרתם לה, שבעלה ימות? האם אין אתם יודעים שכל החלומות הולכים אחר הפה? בדבריכם, אמר להם רבי אלעזר, הרגתם את בעלה. נורא. אמר להם הרי פסוק מפורש, וויהי כאשר פתר לנו כן היה. כמו שהוא פתר, כפי שהוציא את הדברים בפה, כך גם כן הדבר נתגשם. אנחנו מבינים שלכוח הפתרון יש כוח עצום לגרום ולהכיל על האדם שחלם את החלום את הפתרון המתאים. האם החלומות הולכים באמת אחר הפה? האם באמת לפתרון האדם יש כוח לשנות את מה שנגזר עליו בגזרה שמימית? האם באמת אנחנו נפתור לטובה חלום שהמשמעות שלו היא שלילית והוא ישתנה? זו שאלה גדולה מאוד. אני, יש לי פרק בספר שעוסק בשאלה הזאת ובנושא הזה, ואני לא אכנס לכל הנושא. מה שרק אומר, שבזוהר הקדוש משתמע שהדבר כפשוטו. כשהפוטר יפתור לטוב, זה יכול להתגשם לטוב, כשהוא יפתור לרע, זה יתגשם לרע. ולכן רצוי מאוד שהאדם ילך אל אחד מאוהביו כדי שיפתור לו את החלום לטובה. לא יספר את החלום לשונאו, כי שנאו יחפש בזה כל מיני היבטים והיגדים שליליים. יחפש אדם שאוהב אותו, והאדם הזה תמיד ינסה לפתור את החלום לטובה. איך ייתכן? כיצד יכול להיות שאמירה שלי... אני לא צדיק, לא גדול הדור, לא מקובל, ואני פותר לטובה, ולא כתוב שדווקא אדם חכם ואדם גדול, ואחר לא מתגשם לטובה. פותר לרעה, ואחר לא מתגשם לרעה. מאיפה הכוח הזה? מהיכן זאת? יש ביטוי האומר ברית כרותה לשפתיים. אדם צריך לדעת, למילה שאתה מוציא מהפה יש תוקף. למילה שאתה מוציא מהפה יש כוח, יש עוצמה. ולכן, כשאני רואה חלילה אדם שעומד לקרות לו דבר רע, לא אומר לילד, לדוגמה, תיזהר אתה תיפול. אם אתה תגיד לו תיזהר אתה תיפול, הוא ייפול. תגיד לו תיזהר שלא תיפול, לא הוציא מילה או דבר שלילי מהפה. לא יפתח אדם פיו לשטן. האמירה, ההיגד שבא ממני יוצר מציאות. לכוח הדיבור יש כוח פעולה בעולם. הוא יוצר מציאות, והמציאות הזאת יכולה להתגשם. לכן צריך מאוד... להיזהר לא להגיד על עצמנו או על קרובינו דברים שליליים. איך שהוא עושה הוא עוד ייהרג בתאונת דרכים איך שהוא נוהג. אסור להגיד דבר כזה. יכול להיות שבאמירה שלך אתה תגרום חס ושלום לפטירתו. אסור להגיד דבר שלילי או דבר לא טוב, וחז"ל מאוד נזהרו בזה. אנחנו רואים הרבה פעמים במדרשים. בתלמודים שמופיע שכמעט מנגזרה כליה על שונאיהם של ישראל. לא אומרים על ישראל, לא רוצים להגיד דבר שלילי על עם ישראל. אומרים כמעט שנגזרה כליה על שונאיהם של ישראל. תיזהר, אל תאמר דבר שלילי, לדיבור יש כוח עצום. <אז> אני בספר מביא, כי בדרך אגב, מעשה מדהים, מעשה שלא כל כך מפורסם, לא הרבה מכירים אותו, לא הרבה שמעו עליו, ולכן ראיתי גם צורך להביא אותו, מעשה שיש בו חיזוק גדול באמונה, מעשה שבו אפשר לראות עד כמה בן אדם שאומר דבר מה, בן אדם שמדבר דבר מה, הדיבור הזה נשאר קיים בעולם, והדיבור הזה חל, ישנו, משוטט ולא נעלם. בזמן מלחמת העולם הראשונה, העיירה וולוז'ין הייתה סמוכה לחזית. ישיבת וולוז'ין, הישיבה שהקים הרב רבנו חיים מוולוז'ין, כמעט ונתחסלה, אבל קמה לתחייה. אולם מלחמת העולם השנייה שמה לה קץ. משנכנסו לעיירה בשנת 1939, החילות הסובייטיים, נפתחה בבניין הישיבה מסעדה שהייתה גם מסבעה, בית ועד לשיכורים. תושבי ולוז'ין הצטערו מאוד שכך עלה למקום תורה, שועלים הילכו בו, אבל מן הנמנע היה להשיב את הנעשה ולקרוע את רוע הגזרה. השלטון האדום הרוסי לא היה מוכן לשמוע את כל התורה בארצו. האיש שהופקד לשמור בלילות על הבניין, קראו לו גדליה מרדכי וידרוביץ'. ביקש גדליה מרדכי ממנהל המסעדה לפטור אותו מתפקיד השמירה שהוא נתן לו, לשמור על המסבעה שהוקמה על תילה של ישיבת וולוז'ין. שאל אותו המנהל, מה קרה? מה, מה לא בסדר? אתה רוצה תוספת במשכורת? שאל מר ויינר, שהוא היה בעצם המנהל של המסעדה. אמר לו גדליה מרדכי אבידרוביץ', לא אדוני, אלא בלילה, כאשר כל העיירה נמה את שנתה, אני שומע קולות עלומים הנשמעים ובוקעים מהיכל הישיבה. כל לימוד הגמרא שבוקע מהיכל הישיבה המיותמת שכבר עשרות בשנים, לא לומדים שם בחורים. נדמה לי כאילו איזה שהם רוחות יושבות ולומדות שם, והקול שלהם מתרונן באוזניי. הוא אומר לו, זה פחד נורא, אני לא מוכן להמשיך לעבוד בעבודה הזאת, והוא התפטר. מר ויינר לעג לשומר, שהיה אדם כפרי ועשה רושם של אחד שכל מיני סיפורי שדים ורוחות מבהילים אותו, והוא החליט שהלילה הוא יישאר לשמור על המסבעה. והנה, באותו הלילה הוא עמד על המשמר, ולפתע עלו גם באוזניו אותם קולות עילאיים, אותו ניגון שמימי, ניגונה של תורה. השלטון האדום יכל לגופה של הישיבה, אך לא יכל לרוחה. המנהל, מר ויינר, נמלט כל עוד רוחו בו, ומאז נמנע מלהיכנס הבניין אפילו ביום. הסיפור הזה מופיע בספר שנקרא, בקובץ שנקרא מן החורבן האחרון, בעריכתו של ישראל קפלן. באותו עניין, אני רוצה להביא לכם סיפור נוסף, פרפסיכולוגיה מורחבת, עמוד 269, מאמר שהופיע בעיתון הניו יורקי, פורוורטס. על ידי י. שמואלביץ. שם המאמר, הבכייה היהודית העולה מטרבלינקה. מספרים שם על יהודי אחד שבא מפולין וסיפר שהוא היה דר בשנים האחרונות, שנים רבות אחרי שמחנה טרבלינקה כבר אה, התבטל, אחרי שהמלחמה, מלחמת העולם השנייה כבר הסתיימה. הוא היה דר בשנים האחרונות בסמיכות למקום שהיה בו מחנה השמדת טרבלינקה. ובלילות הוא מספר, הוא היה שומע מטרבלינקה השוממה את כל בחיותיהם של הקורבנות, ילדים וקשישים יחדיו. הוא הוסיף וסיפר שהפולנים שבכפרים הסמוכים בורחים על נפשם בשל הבחיות של היהודים שעונו ונרצחו באכזריות בתאי הגזים. בחיות שהזמן הרב שחלף לא יכל להם, והן עולות באוזניהם מדי לילה. שני סיפורים מדהימים שמראים שהדיבור שהאדם מדבר לא הולך לבטלה. הוא נשאר קיים בעולם. יש כוח, יש עוצמה אדירה לדיבור. אני אגב, שאלתי את רב חיים קניאבסקי, האם יש למצוא לזה מקור במה שכתוב בזוהר הקדוש? בזוהר בחלק א' בדף צדיק ב' מובא, כל דיבור שהאדם מוציא מפיו, אומר הזוהר, משוטט בעולם ואינו נעלם. לית לך מילה בעלמא, דלית לקלה, ואז לה וטסה ברקיעה. אין לך דיבור בעולם, מילה בעולם, שלא משמיעה קול והולך. ואותו הכל טס ברקיעה. ורב חיים קניאבסקי אמר שמסתבר מאוד שהסיפורים הללו הם מקור נאמן למה שאומר הזוהר הקדוש. מסקנה, לדיבור יש כוח, לדיבור יש עוצמה. כאשר אנחנו פותרים בצורה חיובית, אנחנו יכולים להכיל על האדם שפע חיובי. כאשר אנחנו פותרים בצורה שלילית, אנחנו יכולים לגרום חס ושלום לשלילה שתהיה עליו. נעשו מחקרים מדהימים, מי שירצה אני לא אפרט ולא אעריך, זה נמצא בספר המהפך של הרב זמיר כהן. מחקרים מדהימים שעשה דוקטור מסריה אמוטו כמדומני, על מים שלקחו ואמרו לידם מילים קשות, קללות, חירופים וגידופים, ולעומתם מים אחרים שאמרו לידם דברי ברכה, דברי שבח, דברי חיבה. הקפיאו טיפה מכאן וטיפה מכאן ושמו בתוך צלוחיות, בתוך מקפיאים, מי שירצה יוכל לראות שם תמונות מדהימות. המים שדיברו לידם דברים חיוביים, יצרו פסיפס נהדר של צורה סימטרית ומדהימה. המים שדיברו לידם דברים שליליים אחרי שהקפיאו אותם, יצרו תמונה כאורה, כאוס, ממש בלגן שלם. יופי נהדר לעומת כאוס נורא. כוח הדיבור. נעשו עוד מחקרים, מי שירצו, יוכל לעיין שם, זה לא הנושא שלנו, הבאתי את זה רק כדי להראות. לדיבור יש כוח. מה שאתה מוציא מהפה, יש בו עוצמה. לכן חז"ל אומרים שכשאדם חולם חלום לא טוב, ייגש לאוהביו ויבקש שיפטרו לו אותו לטובה. שיעשו לו הטבת חלום. הם יגידו שהחלום טוב, הם יחזרו על זה שלוש פעמים. יש כוח בדיבור הזה להכיל על החלום טובה. רק... מה שצריכים לדעת שהתנאי העיקרי הוא שהפותר יפתור בהתאם לסמלי החלום. אם בן אדם אומר לו, ראיתי תאונת דרכים, והוא יפתור לו, זה סימן שתזכה בפיס, אין קשר בין תאונת דרכים לזכייה בפיס. אבל אם הוא יפתור לו, זה אומר שנגזרו עליך חיים, כי אם הרבה פעמים בן אדם רואה מיטה, זה מסמל עד רבה על ההפך, על החיים, אז פה כבר הפתרון יכול להתלבש על החלום. ופה אני מגיע לנקודה נוספת, נקודה חשובה מאוד כשאנחנו עוסקים בכיצד לפתור את החלום. חייבים לדעת, לא תמיד החלום מבטא שלילה כפי שנראה בהסתכלות הראשונה. הרבה פעמים בן אדם בא ואומר, חלמתי, חלמתי חלום רע, הרב, מה החלום הזה אומר? שתי טעויות. טעות ראשונה, למה אתה מוציא בפה שהחלום הוא רע? עצם זה שאמרת שהחלום הוא רע כמו פתרת אותו לרעה. אל תגיד רע, חלמתי חלום. דבר אחד. דבר שני, איך החלטת שהוא רע? אני אראה לך חלומות רבים שעל פי המשתמע מהם נראה כאילו הם רעים. ובזמן שבעצם הם חלומות טובים. הגמרא מספרת מעשה. אחד מתלמידי רבי יוחנן אומר את הגמרא היה יושב בשיעור ולא מבין. יושב ואיננו קולט. שאל אותו רבי יוחנן, אני רואה שמשהו מעיק עליך. משהו מפריע עליך. אולי תספר לי מה מעיק עליך? אומרת הגמרא, אמר לו אותו תלמיד, חלמתי חלום ובו שלושה דברים קשים, והחלום הזה לא נותן לי מנוחה, הוא לא נותן לי שקט. אמר לו רבי יוחנן, תספר לי בבקשה, נשמע מה חלמת. אומר לו התלמיד, חלמתי, באדר אתה מת, וניסן אין אתה רואה, ותזרע ולא תקצור. שלושה אסונות. אדר אתה מת, חודש אדר אתה תמות. ניסן אין אתה רואה, זאת אומרת אם לא הבנת, אז שתבין, אדר אתה מת, חודש הבא זה חודש ניסן, אין אתה רואה, אתה כבר לא תראה את חודש ניסן. ודבר שלישי, אמרו לא תזרע ולא תקצור. אתה תזרע ולא תזכה לאסוף את התבואה. שומע זאת רבי יוחנן ואומר לו, לא, אינני מבין. החלום הזה נפלא מאוד, מה מצאת בורה? אומר לו רבי יוחנן, באדר אתה מת, פירושו בהדר התורה אתה מת. דהיינו, כאשר אתה תיפטר מן העולם, אתה תזכה להדר התורה, כבוד התורה, אתה תהיה תלמיד חכם גדול. וניסן, אין אתה רואה, פירוש הדבר, ניסיונות, אין אתה רואה. לא יהיה לך ניסיונות קשים בחיים, לא יהיה לך התמודדויות מיוחדות בחיים. וניסיון, אין אתה רואה, וניסן, אין אתה רואה. ותזרוע ולא תקצור, נו, מה תגיד על זה? לזרוע ולא לקצור זה לכאורה זה שלילי. הוא אומר לו, לא, הכוונה היא אתה תוליד בנים ולא תקבור אותם. אתה תזרע, יהיה לך זרע, זרע בנים ברך השם, אבל לא תקצור אותם, חס ושלום, לא תצטרך לקבר את בניך בחייך, הם יאריכו ימים. הנה אנחנו רואים חלום שלכאורה על פניו נראה כשלילי ביותר. אבל יש דרך איך לפתור אותו לטובה, כמו בדוגמה שנתנו על רבי אלעזר, שפתר לה אישה עתל די בן, ולא פתר לה בצורה שלילית שבעלה ימות. יש אפשרות, גם חלום שלילי, לפתור לטובה. חלום נוסף הגמרא מביאה, דמה בן אחותו של רבי ישמעאל, שאל את רבי ישמעאל, ראיתי בחלומי ששתי לחיי נשרו. הוא אומר לו, זה אומר ששני אנשים גדולים ברומי יעצו עליך רעה, הפה הוא המדבר, עליך יין. והם נשרו, פירושו של דבר, הם נפלו, הם מתו, וממילא אין לך לחשוש מאותו רע. בר כפרה, שאל את רבי, ראיתי את החותם, את האף שלי, שנופל, מה זה אומר? הוא אומר לו, זה אומר ששר מעליך חרון אף. היה עליך חרון אף בשמיים, והוא שר מעליך. לכאורה, דבר שלילי, הנה, בוא תראה, יש פתרון חיובי. אמר לו, ראיתי ששתי ידיי נחתכו, פה זה ודאי דבר שלילי. הוא אומר לו, לא, למה? הפתרון הוא חיובי, זה אומר, יהיה לך כל כך הרבה ממון, אתה לא תצטרך את ידיך, לא תזדקק למעשה ידיך בשביל להתפרנס, אתה תהיה מסודר. אומר לו, ראיתי שתי רגליי שנגדעו. אומר לו, אתה uh, תזכה במושגים שלנו לרכב שרד, אתה לא זקוק לרגליים. יהיה לך סוס נרכב עליו, זה אומר שהמצב הכלכלי שלך ישתפר פלאים. אדם שחולם חלום ומחליט הוא שלילי, טעות. מי אמר שהוא שלילי? מי קבע שהחלום הוא לא טוב? בגלל שלך נראה? בגלל שהפרשנות שאתה נותן? תלך לאחד מאוהביך, ואותו אוהב יפרש לך את החלום לטובה. מסופר על הרבנית קוק, האמא של הרבנים לבית משפחת קוק, הרב של רחובות ועוד, שהייתה צריכה לעבור ניתוח לב מסוכן. היא הלכה לישון, בבוקר היה אמור להיות הניתוח, היא התעוררה בבוקר מבועטת. שאלו אותה מה קרה. היא אומרת להם, אני חלמתי שאני עומדת מול בור, כעין קבר, ומישהו בא ונותן לי דחיפה פנימה, לתוך הקבר, ואני נופלת צוללת פנימה. <אח> הפחד שלה היה כל כך גדול, היא אמרה להם, אני את הניתוח לא עוברת במצב הזה. זה, זה חלום שהוא מורה רע, אני לא נכנסת לסכנה הזאת. ואז היא אומרת כמשאלת לב, אוי, כמה טוב היה לו רב אריה לוין, רב אריה לוין הצדיק הירושלמי הנודע והמפורסם, אבי האסירים, לו הוא היה נמצא כאן. בטח הוא היה מוצא איזו משמעות נפלאה וטובה לחלום הזה. והנה הפלא ופלא, אחרי דקות ספורות הם שומעים דפיקות בדלת. מי מגיע? רב אריה לוין, עוד בתקופה שלפני הטלפונים. או, oh, שלום, באת אליי כמלאך משמיים, היא אומרת לו. אני נמצאת בבעיה מאוד רצינית, אתה חייב לעזור לי. והיא מספרת לו את החלום, והיא מספרת לו על הניתוח, והיא שואלת אותו, מה עושים? שומע הרבי הר לוין, ובחיוך המיוחד שלו אומר לה, אני לא מבין, למה את קובעת שהחלום הזה הוא לא טוב? זה חלום נפלא. הרי כידוע, כשבן אדם רוצה ישועה, צריך לזעוק להשם ממעמקים. ממעמקים קראתיך השם. מסמלים לך בשמיים. את רוצה שתפילתך תתקבל, תזעקי ממעמקים, ואז מראים לך נפילה לתוך בור. תרגישי כאילו מתוך הבור אני זועקת להשם. כשבן אדם זועק ממעמקים, זה מעומק הלב. כך באמת היה התפללה מעומק ליבה, נכנסה לניתוח, הניתוח עבר בהצלחה, והיא החלימה. צריכים לדעת חלומות הגם שהם נדמים לנו כשליליים, אל תפרש אותם מיד כדבר שלילי. תנסה לחפש את ההיבט החיובי של החלום. אני רוצה לסיים בדוגמאות שנמצא בספר משנת החלומות ונמצא בכל פתרוני החלומות שמובאים בספרים. אדם שרואה את אחיו או אחד מקרוביו מת, חיים יוסיפו להם. אדם שרואה את עצמו שמת או לבוש תכריכי המת, טוב לו, ויש אומרים שנתווספו לו חיים, כך מופיע בספר פתרון החלומות בשם דניאל. אדם שרואה שמתו אביו ואימו, כשהוא רואה את זה אחרי מיתתם, שמחה יהיה לו. נתנו לו משהו, יותר ויותר תרבה שמחתו. לסיכום, מורי ורבותיי, כשהאדם חולם חלום והחלום הזה הוא חלום טוב, ודאי שנפתור לו אותו לטובה. גם כשהוא חולם חלום והחלום על פניו נראה כחלום שלילי. אין להתייאש וחלילה לנסות לפתור לו לרעה. לעולם אנחנו נאמר פתרון חיובי, פתרון שישתמע ויתקבל על אוזניו של החולם, פתרון שיהיה בו קשר למה שהוא חלם, ובעצם על ידי זה אנחנו מעבירים את החלום מפאזה שלילית לפאזה חיובית, על ידי זה אנחנו מושכים שפע רוחני חיובי על החלום, על ידי זה החלום מתגשם בצורה טובה. תודה רבה לכם על ההקשבה ועל ההאזנה. המשך צפייה מהנה.